אין לך שאלה, לא יודע, אתה אומר, גדלתי בבני ברק, אבל הרבי עוד מול הגדר, אתה לא יודע, הייתי בשבת הרבי, זה בעל תשובה או שבעל תשובה, נכון? היית בעצם החילוני, כן, היית, קיצור. או מזרחי, אותו דבר, זה גן חיות, זה גן חיות תנ"כי, אין הרבה הבדל ביניהם, קיצור. אז מה שהיה, בספר אצלנו יש פה מעבדה לבורנטית, אתה זוכר את המעבדה? כן, יותר ילדים, היה לנו מעבדה, שם עושים כל מיני שיקויים, דברים כאלה. מעברה, מעבדה לבורנטית, כן, זה כן, כמה בישיבות יש את זה, כן, בחדר אוכל. זה מעבדה הכי לא פחות חמורה, זה מלא כימי, מלא כימיקלי, שם חבל, אז מה, כן? יש ניסוי את זה. אתה שם קריסטל עם סופר דרינק אחי, זה מתפוצץ עשר, אתה מה יש שם בפנים? בקיצור רבותיי, אז במעבדה. קיצור עושים משיקויים, וזה שם כל מיני דברים, ומסוכן, וחוברים מסוכנים. אז אומרים שהיה זה ילד אחד שובר, שלא הולך לבית ספר, לא הולך לבית ספר בכלל. יום אחד הוא החליט, לסבח את אמא שלו, הלך לבית ספר. הלך לבית ספר, ביום שאתה בעדו, נו, נו, נו יוגב. נו יוגב, זה ב-400, נו יוגב, מה איך היה בבית ספר, אומר לאמא, איזה כיף היה בבית ספר היום, ועשינו גם היום היה מעבדה, ועשינו היום גם ניסויים במעבדה, היא אומרת לו, איזה כיף, איזה כיף, כן היה כיף, עשינו ניסויים במעבדה, בבית ספר, איזה כיף היה היום, אז היא אומרת לו, גם מחר בעזרת השם תלך לבית ספר, אומר לה, איזה בית ספר? היא עושה שם ניסויים, פרגוד הזה לחלוטין, זה של הרבי מצווה, אתה רואה עוד ככה על העניין הבתים, אבל באמת, היה שם חבל הזמן. הגיע כבר שלב, אתה יודע, שאתה רוצה לעבור דירה, היינו כבר, עברנו לבית החדש בסייעת השמיעה, כאילו הבית מרגיש, הבית הוא, זה קדושה וטהרה שם, אבל כאילו הבית מרגיש שאתה רוצה לעזור אותו, זה פלא פלאים. פתאום אתה בא צחצח שיניים, אתה כאילו, אתה פותח לברז, אתה רואה את כל הקיר ביד שלך, זה יפה, כן? ואז יצאו משם ג'וקים כאלה קטנים, כתומים כאלה, ג'ינג'י מלא, מלא, כאילו, אתה יודע, חבאס, כאלה מלא, מה זה מלא, דליים, הבאתי מדביר, זה דבר בחיים שלי, אחי. זה בג'ונגל, אחי, יצא מהקירות, חבל, אבל לא ידעתי שכאלה ג'ינג'ים בבני ברק. זה ניצור על החיים. חבל על הזמן. וואי, וואי, רבותיי, בקיצור, בית, הכל, טוב. כשעברנו לדירה חדשה, אז הוא אמר, חבר'ה, תשאירו את הדירה, ככה אל תעשו כלום, אני לא משפץ, אני שומר את הכל, הוא אומר, את הדירה, כן? אני שומר את הכל. אז היה כמה דברים שעדיין נשארו, ובאתי, אחרי שבועיים שהייתי בדירה החדשה, אתה בא להסתכל על השנה, אתה אומר, מה? מה, פה גרתי פה, חייתי, לא יהיו מה הגיסו, בא, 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 בא. הייתי על רב שטיינמן, רב שטיינמן גם היה לו בית מאוד מעניין, כן? מאוד מעניין, זה הכי הכיר אחד שחור, אחד לבן, אחד ככה זה, חבל הזמן, וגם היה לו כאילו משענת כזאת בסטנדר, באמת, כאילו, חבל הזמן. אז יום אחד מסובר שרב שטיינמן נסע לשוויץ, חוץ ושהוא היה בשוויץ המון, אבל הוא אחר כך, יצא פעם אחת למסע חיזוק הקהילות היהודיות, הגיע לשוויץ, ישלו שם איזה כמה ימים. ואז העשיר שאירח את הרב שטיינמן רצה שהרב שטיינמן יתלהב מהדירה. אמר לו הרב, אני רוצה לעשות לך סיור בדירה, שהרב דירה זה דירה הרב קיבל. הרב שטיינמן דרך ארץ וככה כבוד הדדי. אמר, בסדר, בוא נעשה סיבוב. אז הרב שטיינמן מסתובב עם הגבאי, ואני הבנתי שהקטע הזה מוקלט אפילו. עד כדי כך, מסתובב עכשיו הרב שטיינמן עם הגבאי, והוא אומר לו, הרב תראה, פה זה נשלח, פה זה חדר, פה זה חשמלי, כאן יש הרב טיס, אם הרב רוצה לשבת, יש כאן מרפסת, יש פה עוד מרפסת, אני רוצה לשבת, ויש פה עוד מרפסת, כאילו כמה הרב יכול לשבת, יש מרפסת לשבת פה, כן, מלא מרפסות, יש קיצור. ואז, כשהסתובב, אז הרב שטיינמן אומר לו, אז הוא אומר לרב, נו, איך הבית? אז הרב שטיינמן אומר לו, הבית שלי לא יותר יפה? אז אפילו הליטאי צחק, כאילו הליטאים לא צוחקים בדרך כלל, כן? בדרך כלל לא צוחקים, זה אסור, זה בעיה, זה איסור דורייתא, אבל פעם זה אייסד, יכול להיות אייסד, כאילו, זה כאילו, זה אוטרו, ובשנייה אחת הוא תהיה לצחוק, כאילו, עזוב לי, כן? בידנה, בידנה, אפשר חייך, כאילו, לא לצחוק, חייך, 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 אז הוא חייך, אמר לו, הרב, אמר לו, לא, הרב, אמר לו, מה, הבית לי יותר יפה, אמר לרב, לא, אמר לו, מה, אני חושב שהבית שלי הרבה יותר יפה, סליחה, מה, יותר חמים, יותר נעים, כזה יותר מדי גדול, וכו', הוא אומר שהוא לא הצליח לשכנע את הרב שטיינמן, שהבית שלי יותר יפה, עכשיו, זה לא סתם חבר'ה, זה לא השם גלאזר שעושה צחוקים בארצה, זה אמיתי, זה היה אמיתי, הוא היה מאמין שהבית שלו יותר יפה, ככה זה עכשיו, זה היה אדם שלך איתו, באמת, יש משהו מיוחד, בחיים של הפשיטות, יש משהו מיוחד, יש משהו, כל קדוש, הכל טהור, זה משהו אחר, משהו אחר לגמרי, אתה מגיע לבית יפה, בית זה, פתאום כל אחד קבל חדר, מרגיש שזהו, נגמר הסיום, מרגיש שהוא ראש ישיבה, כאילו משרד, נועד למשרד, סוגר את הזה, יש לו מפתחות, צריך לקבל אישור, כנס לחדר שלו, אבא תוריד נעליים, אבא תוריד זה, אבא תוריד זה, כן, אתה חונדו על זה, כן, ישן עם ארבעה אחים, ישן, גרב של אח שלו, נכנסה לנחקיים שלו, קיים עם נחקיים, חבל על הזמן, היה לו ריח של אקזמה באף קבוע, מרוב שזה השם ישמור, פתאום קיבל חדר, אבל מרגיש טוב, השתבח שם עולד, טוב, אלה זה מיומנו של אברך, ובעזר השם דורך, שיהיה הרבה הרבה עשיית הנשמה והצלחה. אני ממשיך רבו ישראל, הנקודה הזאת הראשונה, תראי, נקודה שדיברנו לה. אברך, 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 שבעה ילדים, נולד הילד השביעי, בית קטן, הוא בא, אמר לי אשתו, תראי, אין לי איפה להכניס את הילדה. ילדה זה היה לא ילד. אין איפה להכניס את הילדה.
היא אומרת, תראי, תחזירי הוראת או ילדה, אין מקום לשלם, כן, כן, הוראת או ילדה. היא אומרת, תפסיק עם השטויות שלך, אמר לה, גברת, קיצור, האברך, מקום כדי להיות שמח, הוא נהיה קצת מצוברח, הוא היה שמח כמובן, אבל יש שבעה ילדים ואין מקום, זה קשה. הוא אומר, כבר גם ככה קשה לו, כן, לפעמים היה מגיע, אתה יודע, שולחת, בבוקר האברכים לוקחים את הילדים לתלמוד תורה, לפעמים יש שם כבר הרבה ילדים, אתה מתבלבל, בינות שולחת הילד עם איזה מעיל סגול של הילדה. ואתה רואה את הילדה מגיעה עם ציצית, אתה יודע, לסמינה, חבר חזה, כן. אבא מתבלבל על הבוקר, כן. פתאום מה עם ציצית לסמינה, כן. פתאום אתה רואה את האברך מגיע עם איזה מטריה סגולה כזאת, אתה יודע, של דורה, אתה יודע, חמוד כזה, חבל, כן. ובא כאן עם תיק של אלו קיטי, חמוד כזה, אתה יודע, חבל, חבל, כן. מבלס, מבלס, מבלס. בקיצור, רבותיי, נמשיך. אז כאן, הוא אמר, אני לא יכול, לא מסוגל. טוב, הגיע לראש קולה שלו. הגיע לראש קולה, אמר לו, ולרב, הרב, חיים טוב, אוהבים לך כתבי הרב, אוהבים את הרב עבד נפש הרב, חיים טובים ורוקים הרב. בקיצור, הגיע לראש קולה שלו, אמר לו, הרב, הרב, יש לי בעיה. אני רוצה דירה רחבה, אני קשה לי. אמר לו, מה אתה רוצה משהו? אני רוצה לדבר עם אלוקים, די. אלוקים הביא לי דלדה, ואני שמח ומודה לו, אני מאמין שאלוקים הביא לי את השפע. אני רוצה לדבר עם אלוקים, והשכינה לא עושה את זה בכותל המערבי, אני עושה על הכותל. אמר לו, שקולה, אין בעיה, עושה על הכותל, אני מוריד לך. מוריד לך 13 שקל על היום הזה. אמר לו, הרב, תעשה טוב, הרב, תעשו הנחה, 10 שקלים. אני לוקח את ההנחה, לא מוריד על היום הזה, 10 שקלים. טוב, בקיצור, הוריד 10 שקלים ככה על היום הזה, וזה, גם בשומרון, בזה, עם הבלנסטון, וגיצור ככה, הוריד את הנקודה, וזה, אתה יודע, אין אף אחד לא יודע מה אני מתכוון, מה אני מתכוון, ויש עוד, ואת תסתכלו, גם לא תבינו ולא תדעו, כן, בקיצור, בני ברקים, תסתכלו רק עליי, תודה. בקיצור, אני חוזר שוב פעם, הלך לזה, תפס את הרכב שלו, רכב של אברהים, חמוד, בלי מנוע, בלי הגה, נוסע על פדלים, מבסוט. בקיצור, לקח את הרכב שלו, נוסע. נוסע עם הרכב, הוא נוסע עם הרכב שלו, ואתם יודעים, הרכב מוציא לו באמצע פתקים, אחי, תשחרר אותי, אני לא רכב לך, אתה יודע שאני בימבה, אתה יודע, אני בימבה, אני לא רכב, אני בימבה, אתם יודעים, רכב של אברכים, שאתם מדמיעים אותו, שימו לב את זה שלוש פעמים, כאילו, אתה יודע, אתה בום, אתה לא תרנגול, אתה רכב, בום, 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 בהתחלה לוקח לו זמן, לאט לאט, הוא רוצה להזכיר, תשמע, פעם נסעתי. בקיצור, רבותיי, בכל אופן, האברך נוסע והרכב מוציא לו פתקים, תשחרר אותי, אחי, אני בכלל לא רכב, תשחרר אותי, אני גרגוש של קורקינט, מה אני עושה פה בכלל? והאברך נוסע ונוסע ונוסע ונוסע, בדרך מתפרקים לו שם חלקים, פתאום רואה גלגל אחד בקסטל אף, פתאום רואה בכלל ההגה בצד ימין, פתאום המראה בכלל אף על המגש, הרכב לא השיג את העליות של ירושלים, הוא עצר את הרכב שם באחת העליות, נתן ריצה, טין, כן, כמו של הרב רוקי, עליו השלום, ביידיש זה סילבסטר סטלונקה. בקיצור, אמרתי לכם פעם שלום איזה אמריקאי, כמה טטים יש בסילבסטר סטלונה? כלומר, שניים, סילבסטר סטלונה. שאלו סרבטי, אמר לדעתי שלוש, מיסטר סילבסטר סטלונה. שלום מרוקאי, אמר לדעתי 55. אמרו לו איך, הוא אומר, טטן, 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 תראה כמה טטים, המגילה שלו, כן? תראה כמה טטים, תראה מלא טטים, השתבח שמולד. חבר'ה, עבודה, אני חוזר שוב פעם, רץ לכותל, טטן, טטן. רואים אותו רץ, נוגח בכותל, אל נא, דירה נא, ילדה נא, אין מקום נא, אבינו עדה, אל נא, הושע נא, מעיל נא, סגול נא, באתי נא, פניחה נא, אבינו עדה, אל נא, ילדה נא, עם ציצית נא, זקנה, הלכה לה, אבינו עד אלנה, תנה, דירנה, בוכה, בקיצור מורה ורבותיי, הבן אדם בוכה, חבל על הזמן, בוכה, תהילים, סיים את התהילים, סיים את הפרק שירה, טניה, מלוש, קיצור רבותיי, אחד בלילה כבר חצי גמור, פתאום מרגיש מישהו דופק לו בעד. מסתובב רב אמריקאי, excuse me, why you cry? למה אתה בוכה, מי שלא עושה עם כיתה ת', למה אתה בוכה? אמר לו, מה נפקא מינה, אחי? אמר לו, רוטיס, נפקא פיצה? מה נפקא מינה, יקום. אמר לו, לא מדי. הוא רוצה כאן להסביר לו, לא מדי בוחר. אמר לו, אחי, מה, יש לך נפקא מינה? אמר לו, אני חושב שכן. בניסוח. אמר לו, התחיל לספר לו את פרשת הכסף אשר קראו, פרשת הילדה אשר אמר המן להשמיד ולהרוג ולאבד את כל הדירה. בניסוח. ואז האמריקאי אומר, וואו, I can't believe, וואו, I can't believe, יו, וואו. תנקיו, תנקיו, גוד! אמר לו, מה קרה? עבור זה לשפיצים לטרחטן קראפט. מה, תנקיו? אמר לו, שמע, התחיל להסביר לו לאט לאט, תביאו אותו גרמן לאט לאט.
אבל לא שמע, אני קם מהשלושים שלי, אמא שלי, שנפטרה כאן בארץ, אנחנו בכלל גרים בחוץ לארץ. אמא שלי יש לה דירה בירושלים, דירת שבעה חדרים גדולה מאוד, וגם רכב שרדי, הייתה עוזרת לאחד מהחברי כנסת לעשות כל מיני חסדים שהוא זה, והיא עזרה לו. ולכן הביאו לה רכב שרד שלה, ודירה, ויש לה דירה מאוד גדולה וכולי, והיא ביקשה ממני להביא את זה למי שלומד תורה, היא מרובת ילדים. כמה ילדים יש לה? אומר לו, בינתיים שבע, רק בינתיים, יהיה עוד, דאטר, יהיה עוד. אומר לו, זה מספיק, היא אמרה לי, חמש ומעלה. יש לך משהו, אולי. אומר לו, איפה הדירה? אומר לו, אתה רוצה לבוא איתי לכם לסיפור אמיתי, דרך אגב, זה שלושה שנים זה מופיע הסיפור הזה, והרב זירבה שאתה מביא את זה בספרים שלו חופשי, כן? לא. איפה הדירה? קיצור, רבותיי, עכשיו מאוחר בלילה, עכשיו אשתו מחכה לו בבית, לא מבינה לא מגיע, עכשיו אין קליטה, הרכב יתפרק, כן, הגלגלית שם איזה, אין קליטה, גם הפלאפון זה פלאפון קשה, נגמר בטריה אחרי 20 דקות, אחרי שאתה מתאים אותו וזה נגמר בטריה, אחי כתה, אתה מוציא את המתנה, אתה רואה אין בטריה, כן? כל הלילה הוא עבד את זה, מוציא את המתנה, נגמר בטריה, כן? ושאין בטריה הוא נדלק, זה הכי גדול, זה כתה שאין בטריה הוא נדלק, זה הכי יפה, פתאום לראות אותו דלוק, כל הלילה, טוב, בקיצור. טוב, רבותיי, שימו לב טוב, ואז רואה את זה 18 סיבות שלנו, נו, ואתה מגלה לך שהפלאפון בכלל זה לא שלך, שמישהו אחר לגמרי, כאילו אתה עושה, שאתה מגלה שזה מחודש, כי פתאום תראה את הטלפון שהרצל התקשר לבן גוריון פה נקים מדינה. בקיצור, נמשיך הלאה. בוא נמשיך הלאה, חבר'ה. שימו לב טוב, טוב, אין קליטה. בקיצור, עוד אחד בלילה, וואי, יש דירה יפה, יש רכב, קיצור רכב, לא רואה, רכב, הוא ראה את הרכב, מתקשר לי אשתו באחד וחצי בלילה, איפה אתה? איפה אתה? מה אתה מאוחר? אני מחכה כאן וזה. אמר לה, הלו, זרעי ישראל. גבירתי, היועצת המשפטית. בקיצור, אמר לה, חבל, אל תברי ככה על השיר של הערה. אתה יודע, כן? אני בא בירושלים, יש לי פה דירת שבעה חדרים, תדברי לו יפה, אני גם לא אקח אותך לפה, שירו אותך עכשיו. היא אומרת, מה? סיפרה לה את הכל, היא אומרת, יואו, לא מאמינה, יואו. אמרת, טוב, תתארגני עם כמה שיותר קרטונים וזה, אני אקח בחדר הזו, אני מחר אגיע מירושלים, יבוא לאסוף אתכם לכאן, יש פה מה חבל, אז מה, דירה יפה, שטח יפה. בקיצור, למחרת הוא מגיע לאסוף את הדברים, אמר, אני אבוא דרך הכולל, להגיד תודה לראש כולל. פתאום רואים בכולל איזה מרצדס שחורה ככה. בחניה של הכולל, ראש כולל אמר להם, צא, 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 ככה הוראות קבע, מהר, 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 לך הוראות קבע. טוב, הוא חיפש, אתה יודע, אברך ישר מחטט מה יש בפנים, אז בנבר, כי הוא מה יש בפנים, אז זהו, מצא שם משקפי שמש, אתה יודע, גם של השר של הזה, ו... בא יצא משקפיים, תדין, תן, עוד משקפיים, ו... זונדל, סיפר לראש כולל את פרשת הבכי שבכה ופרשת הכסף שקראו, הוא היה בגדולת זונדל. בקיצור, אמר הראש כולל, רבותיי, מחלקים דירות בכותל, עכשיו להתארגן תוך 20 דקות אני מזמין מיניבוס, מזמין מיניבוס, כולנו עכשיו לכותל. חבר'ה, הזמינו מיניבוס, כל האברכים תפסו תהילים, אתה יודע, של יושבים בשמעון הצדיק, קראו את התהילים הגדול הזה על כל הקבר, אתה יודע, ישבו שם באוטובוס, תפילות, מה זה תפילות? אל נא, דירה נא, לכל הכולל נא, אבינו עדה, אל נא, כולל נא, שפץ נא, תרחיב נא, קפה נא, אליט נא, מספיק עם הקטר נא, אבי קיצור לקיצור, התחילו להתפלל, תפילות, כיסופים, געגועים, מגיעים שם לכותל, איזה תפילות, איזה אורות, איזה אש, רבותיי מתפללים שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, הגיע אחד בלילה, תראו את כולם, אתה יודע, תפילה לדוד, אמרו חגים של כולם, יכול להצליח להדניע, נשרף לו המטרים, רוב שהוא צעק בהתחלה, בקיצור רבותיי, אחרי שתיים בלילה, פתאום ראש כולל קבל דפיקות בגב. אבל ריבונו של עולם, ידעתי. זה ככה חבר'ה בסוף דיון, נגיד את זה. כן, בעדך, כן, כן. ככה יושבים בחבר'ה בסוף הקרב. בעדך, לבעדך. נגיד את חבר'ה בסוף דיון. נגיד, כולם צרודים, אחרי ששאגו את כל השמה. כן, בעדך. יש רק אחד כזה, אתה יודע, שיש לו קול נרוס, אתה לא נגמר, כאילו, אתה תמיד בכל ישיבה יש לי אחד, אתה יודע, לא נגמר לו הכל, יש לו נרוס את הבגרון, זה דבר שמולד. בקיצור, נמשיך הלאה. טוב, בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב, וישבו שם כל הכל, הנה, קיבל את הדפיקה בגב. אמר, ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, תמיד לא ידעתי שלא תאכזב את התפילות. אני כבר חולם פה על דירות. אני מסתפק אם לקחת דירות עולה מחירות. בקיצור, הוא מסתובב, הוא רואה מי שאומר לו, צדוקה, אומר לו, ימח שמך! כל האברכים חזרו למיניבוס,
נני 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 חזרו למד ישיר של ידוע של זה קובר נהיה בקיצור חוזרים למיניבוס ושם רבותיי כל האברכים נפלו פניהם ואז אחד האברכים הראו אחד האברכים לראש כולל באמצע הנסיעה לקראת בלבא קוראו לו ראש כולל ראש הכולל ראש הכולל ראש הכולל יש פה שאלה גדול שאלה גדול אמרו, תגיד לי, הוא נסע אחד יחיד, וגימל דירה עם רכב שרד, כולל משקפי שמש. אומר, אנחנו נסענו כל הכולל, מה זה ציבור, אין אל כביר לא ימאס, אלוקים לא ספילת רבים, וואי, כולם, איך לא קיבלנו? אמר להם ראש כולל פשוט מאוד, הוא הלך לדבר עם הקודש ברוך הוא, הוא מצא את הקודש ברוך הוא, אנחנו מראש הלכו שמישהו ידפוק לנו בגב, ולכן מישהו דפק לנו בגב, אמרו להם. וזה מסר גדול, חבר'ה. אתם יודעים מה המסר כאן? המסר גדול והפשוט פה. חביבי, מה שאתה... לאן שאתה חותר, זה מה שייצא. לאן שאתה חותר, זה מה שייצא. אתה חותר למשהו... לאן שאתה חותר, דרך הכלל. לאן שאתה חותר, זה מה שייצא. דרך כלל, עוד דוגמה, שתבינו מה אני רוצה, עד שהם עוברים לבין הזמנים. אתם יודעים שאני אוהב להשחיס את הדוגמאות, לפני שמגיעים לדוגמה הסופית, מביא דוגמאות מהחיים.